אוקיי, אז קודם התחלתי להקליט סרטון, אבל מסתבר שהוא לא הקליט, אז בואו נקווה שעכשיו אנחנו מקליטים, נראה שכן. אנחנו בקירוב לנגזרת, שיטת המקדמים הלא ידועים, אז רוצים לקרב את f תגע עם 0 ושיטת המקדמים הלא ידועים. f תגע עם 0 שווה בקירוב ל-a כפול f במינוס h, ועוד b כפול f תג במינוס h, ועוד c כפול f בשני h. לחשב את a, b ו-c ולהעריך את שגיאת הקירוב. אז קודם כל, יש לי... אנחנו נפתח עכשיו את כן, הנקודות שבהם רוצים לבצע את הקירוב. איפה העת? אוקיי, אז הנקודות שבהם רוצים לבצע את הקירוב זה מינוס h, פונקציה ונגזרת, ושני h, הפונקציה עצמה. אז אלה הערכים שאנחנו מפתחים בעזרת טור טיילור. כמה אנחנו מפתחים לפי מספר הנעלמים? יש לנו שלושה נעלמים שאנחנו צריכים, אנחנו מפתחים... פיתוח של שלושה איברים, אז טוב, בואו נעשה את זה ככה. אוקיי, אז אוקיי, אז f בשני h אנחנו מפתחים סביב 0, כי אנחנו רוצים את f תגע עם ב-0, אז f של 2h זה f בנקודה 0, פיתוח טיילור סביב 0, ועוד f תג 0 כפול 2h מינוס 0 בחזקת 1, שזה 2h, ועוד 1 חלקי 2 עצרת, f תגע עם בנקודה, כן זה עצרת, f תגע עם בנקודה 0 כפול 2h מינוס 0 בריבוע, ומחשבים איבר נוסף בנקודה כלשהי, זה בשביל השגיאה. הנקודות יהיו C1, C2, C3, והן נמצאות בקטע הדגימה מינוס H עד 2H. אז באותו אופן F במינוס H זה F ב-0, ועוד F תג ב-0 כפול מינוס H מינוס 0, ועוד 1 חלקי 2 עצרת, F תג ב-0 כפול מינוס H מינוס 0 בריבוע, ועוד 1 חלקי 3 עצרת, נגזרת שלישית, מינוס H בשלישית. F, אנחנו מחשבים את F תג, אנחנו מקרבים את F תג. במינוס h. אז f תג בעצמה זה f תג בנקודה 0 ועוד הנגזרת הראשונה של f תג זה f תג עם בנקודה 0 כפול מינוס h ועוד נגזרת שלישית בשביל השגיאה. אוקיי, הלאה, רצו את a כפול f במינוס h, ש-b כפול f תג במינוס h, ו-c כפול f בשני h, אז אנחנו נכפיל את הפיתוח של f במינוס h ב-a, את הפיתוח של f תג במינוס h ב-b, ואת הפיתוח של f שני h ב-c, כן, זה מה שרצו בשאלה. כן, a... כפול f במינוס h ועוד b f תג במינוס h ועוד c f שני h. אוקיי, אז אחרי שמבצעים את ההכפלה אפשר לעשות השוואת מקדמים. a כפול f במינוס h, b כפול f תג ב-h, במינוס h, c כפול f שני h, זה צריך להיות שווה, הסכום הזה צריך להיות שווה ל-f תג עם ב-0. זאת אומרת, בצד שמאל, המקדם של f תג ב-0 ושל f ב-0 הוא 0. המקדם, כן, פה כאילו רשום בצד שמאל, יש לי עוד מקום ללכת שמאלה. כן, אז בצד שמאל כאילו רשום, אפס כפול f תג ב-0 ועוד אפס כפול נתחיל מ אפס כפול f ב-0 ועוד אפס כפול f תג ב-0 ועוד 1 כפול f תג ב-0. אז המקדם של a המקדם סליחה של f 0 יהיה 1. מה המקדם? יהיה 0. מה המקדם של f 0? a
a ועוד c. אז a ועוד c שווה 0. המקדם של a, f tag 0 הוא מינוס h a ועוד b ועוד שני h c, וזה שווה 0. והמקדם של f tagיים הוא 1 בצד שמאל, ובצד ימין זה h בריבוע חלקי 2 a מינוס h b ועוד 4h בריבוע c. אז אלה שלושת המשוואות שמקבלים. מ-a ועוד c שווה 0 מקבלים ש-a שווה מינוס c. מינוס h a ועוד b, במקום שני h c אפשר לכתוב מינוס שני h a, ואז מקבלים ש-b שווה 3 h a. h בריבוע חלקי 2 a מינוס h b ועוד 4h בריבוע c שווה 1, b אבל שווה ל-3ha, אז h בריבוע חלקי 2a מינוס 3h בריבוע a מינוס 4h בריבוע a שווה 1, ומפה אפשר לקבל, אז זה יוצא מינוס 7 ועוד חצי h בריבוע, מינוס 6 וחצי h בריבוע, שזה מינוס 13 חלקי מינוס 13 h בריבוע חלקי 2 a שווה 1. אז זה נותן את a. a זה מינוס 2 חלקי 13 h בריבוע. b זה 3 h כפול a. אז זה 3 h כפול מינוס 2 חלקי 13 h בריבוע. זה יוצא מינוס 6 h חלקי 13. וc זה מינוס a. אז אם a זה מינוס 2 חלקי 13 h בריבוע, c זה 2 חלקי 13 h בריבוע. וזהו, זה בעצם מה שביקשו בסעיף א', נכון? אין לי מושג מה קרה פה, רגע, נעשה פאוס. אוקיי, כן, אז בסעיף א', א', ב', ב', חישבנו. סעיף ב', להעריך את שגיאת הקירוב. אז שגיאת הקירוב היא נחסמת על ידי סכום השגיאות של שלושת הקירובים. במקרה שלנו אנחנו נקבל, אז אני הולכת עכשיו לסכום את כל הסכומים האלה שרשומים פה בכחול. אוקיי, אז השגיאה בערך מוחלט חסומה על ידי מינוס a, h בריבוע, 1 חלקי 3 עצרת f נגזרת שלישית c1, ועוד bh בריבוע חלקי 2 עצרת f נגזרת שלישית, אוקיי, נראה לי שגעתי אתכם עם זה, זה f נגזרת שלישית, כי לפני זה היה נגזרת שנייה, c3 ו-h בריבוע, ועוד, זה היה זה, עכשיו זה 1 חלקי 3 עצרת, f נגזרת שלישית, c1 כפול 8h בשלישית, אז c כפול 8h בשלישית חלקי 3 עצרת, f נגזרת שלישית, c1. בואו נציב עכשיו את הערכים של a, b ו-c שמצאנו. אוקיי, אז אחרי הצבא מקבלים 2 חלקי 13 h בריבוע, שזה a כפול h כן, יש לנו מינוס a, אז זה 2 חלקי 13 h בריבוע, כי a זה מינוס 2 חלקי 13 h בריבוע כפול h בריבוע חלקי 3 עצרת, שזה חלקי 6, f בשלישית, מינוס 6h חלקי 13 זה b, מכפילים אותו ב-h בריבוע חלקי 2, f נגזרת 3, ו-c זה 2 חלקי 13 h בריבוע, ומכפילים את זה במחובר האחרון פה, 8h בשלישית חלקי 3 עצרת, וצריך לפשט. אוקיי, אז יש לנו h בשלישית, כן, פה זה h בשלישית, לחלק ל-h בריבוע זה h, 2 חלקי 13 כפול 6, f נגזר שישית ב-c1, מינוס h בריבוע חלקי h זה h, 6 חלקי 2 זה 3 חלקי 13, f נגזרת שלישית ב-c3, פה היה לנו h בשלישית חלקי h בריבוע שזה שוב h במונה, 2 חלקי 13 כפול 6, במחנה 13 כפול 6 במחנה, במונה יש גם 8h בשלישית כפול f נגזרת שלישית בנקודה c1.